אנחנו נמצאים עכשיו בבית הקברות. בבית הקברות הזה יש סיפור, הוא כמעט הוקם ביום אחד, וזה קרה ב-29 לאוקטובר 1956. פה לא, אז לא היה כלום, בלילה אחד, ביום אחד, נקברו במקום הזה 49 קורבנות שנפלו על ידי משמר הגבול הישראלי, שהטיל עוצר על הכפר שעה לפני, בסביבות השעה 4, והודיע על זה בשעה 5, ואז כשחזרו הפועלים מהכפרים, מהשדות ומהמפעלים, הם נטבחו על ידי משמר הגבול הישראלי. זה לפי דעתנו, אנחנו בכפר קאסם, זה חלק מהתוכנית הישראלית, לא רק לדעתנו, אלא הייתה תוכנית בשם חפרפרת שפורסמה בשנות ה-90, שסיפרה על תוכנית שקוראים לה חפרפרת עוד פעם, שמספרת על זה שהמטרה היא לגרש את כל הערבים הפלסטינים שנשארו בבתים שלהם, והטבח בכפר קאסם היה חלק מהתוכנית לגרש הערבים הפלסטינים במשולש. לכן אנחנו בכפר קאסם כל שנה ביום הזה מתאחדים עם הזיכרון של הקורבנות, מספרים את הסיפור ואת המטרות מאחורי הטבח הזה, וזה מסר שאנחנו משדרים גם לצעירים שלנו וגם לשלטונות, שאנחנו נחושים להישאר במולדת, להתפתח ולהיות חלק מהתפתחות המקום הזה. על ההשלכות על חיי יום-יום של הטבח, מה היום הזה עושה בכפר קאסם, קצת על השביתה, זה שכאילו העסקים ברובם סגורים. אני אישית לפני שנתיים, כאילו, מה שאני צופה בכפר קאסם, מה שאני לא רואה בהרבה מקומות אחרים, כמו טייבה וערים אחרים במשולש, האיכות פה מדהים של התושבים. פה התושבים בסביבה, את הכמות של האנשים ברחוב עצומה, וזה משהו ש... לדעתי כאילו קהילות אחרות צריכות ללמוד ולקחת את זה. נכון, ההשתתפות של הכפר ביום הזה היא השתתפות מסיבית, היא כוללת את כל הכפר. תשמע, ב-56 כשזה קרה, מספר התושבים בכפר קאסם היה 1,600-1,800 בני אדם. וכשנטבחו 49 זה מספר גדול מאוד. אם אנחנו עכשיו, אם היה קורה הטבח היום, במספר התושבים שיש בכפר, זאת אומרת, אנחנו מדברים על 600 קורבנות, שזה המון. לכן כל ההתגייסות של הכפר, משום שהטבח נגע בכל בית ובכל משפחה כמעט אז. חוץ מזה, ההכנות שנעשות בבתי ספר, במעדונים, בתנועות הנוער, היא הכנות מאוד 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 מסיביות ועוזרות להצלחת היום הזה, ובאמת ההתגייסות היא התגייסות חוצה מפלגות, חוצה משפחות, חוצה כל האנשים, וכולם משתתפים ביום הזה, וגם יש שביתה כללית שמתארגנת כמעט ספונטנית, משום ש-56 שנים אנחנו אוהבים לציין את היום הזה בצורה אינטנסיבית ובצורה קבועה, ואנחנו מתכוונים להמשיך. יש תהליכים בכפר קאסם של תוכנית מתאר או בתים שהם לא מקבלים אישור או שמועמדים להריסה או משהו כזה, כאילו מה התהליכים של אישור לאזרחים היום? האם קיימת סכנה כזאת? תשמע, כפר קאסם כפר עיר שהיא לא שונה מכל הערים והכפרים הערביים. היא גם סובלת מתוכניות, מחוסר תוכניות מתאר, אין כמעט, הם הסתיימו בשנות ה-90, אין קרקעות שנכנסות לתוכניות המתאר. יש כמה בתים שהם מאוימים בהריסה, לא הרבה אומנם, אבל גם הם נבנו בביר שבע, משום שהמצוקה היא מצוקה אדירה. אני חושב שגם ההתפתחות העתידית של הכפר מבחינת פיתוח קרקעות היא גם קצת בעייתית, משום שכמעט המאגר של קרקעות הולך ואוזל בקצב מאוד מהיר, ולא מסתפקות קרקעות חדשות. חוץ מזה, התוכניות שכבר נמצאות, למשל בצד המערבי יש את הגבול, שהוא כביש 6, שאי אפשר לחצות אותו מערבה.
יש לנו מהדרום, יש אזור תעשייה שהוא שייך לצערנו הרב לראש העין, למרות שהוא ממש ממש נושק לבתים של הכפר. מצד המזרחי אנחנו צופים לגדה המערבית, אבל יש גם התנחלויות שמציקות לנו, מתחילות להציק לנו. אז נשאר לנו הצד הצפוני שאנחנו, שזה כפר ברא. בדיוק, אנחנו הולכים להתחבר עם כפר ברא, אלא אם יש תוכניות סטניות שאנחנו עוד לא מכירים אותן, שהן להפריד בינינו. אבל זה הצד האחר שאנחנו מתחילים לכיוונו. ولكنها رغم ذلك حقيقة.